טוב, זה קוראים לו בדמי קורא בי, שיר שכתבתי מתישהו לפני כמה שנים. כל הזמן אתה מתנתק ממשהו ומתחבר למשהו, מתנתק ממשהו ומתחבר, תמיד, יעני, כאילו, אין איזשהו אמת אחת שאתה הולך איתם, שזה מתקשר לי גם כאילו לחיים האישיים שלי, בגלל ש... כזה התחלתי כאילו בחינוך חרדי, אבל משפחה מסורתית, ואז כאילו חינוך חרדי אשכנזי, והספרדי, ואז כאילו... אז זה תמיד כאילו להיות ממקום למקום. זה כאילו בעצם מה שחינך אותי בחיים שלי. וגם בדת היהודית עצמה, כאילו תמיד יש את
להכריס ולחפש עוד ועוד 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 ועוד. כאילו גם בתוך המקום הזה, הכי של בית, אין באמת שום בית. אין באמת קירות ואין באמת כלום שאתה יכול לחוז. כאילו, בין אם זה ברגעים העייפים שלך בחיים, שהכל טוב לך ונחמד וזה, ובין אם זה ברגעים החשוכים בחיים. כאילו. אסור שתהיה באמת אחיזה. אחיזה מותרת רק לרגע חלקי, לא לרגע שיותר מהווה. או אולי הווה קצת, אבל לא יודע איך זה עובד בזמנים של איינשטיין וכאלה, אבל לא יודע.